אוקיי, אז היי חברים, תדעו למה אני שקטה, כי מאוחר, קמתי ב-5 בבוקר, ההורים שלי עדיין ישנים, ורציתי להכיר לכם את אח שלי, אנחנו תאומים, הוא לא רצה להצטלם, לא רצה להצטלם כמה פעמים, הוא לא רצה להיות בסרטונים שלי, אבל אני אראה לכם אותו יושן כזה, ונהיה בשקט, כי הוא לא אוהב שאני מצלמת אותו. אז בואו נתחיל. אוקיי, תהיו בשקט, הגענו לחדר של אח שלי, הוא ישן, ובואו נרזז את החדר לשחור, בא לכם? יאללה. זה קצת מפחיד, טוב בואו נברח, תעקבו לחלק